טוב, ערב שבס, יש לנו זכות להיות בבית מדרש של מאיר וצבי, שניהם. אז שם ועבר. ויש לנו, זה כבר בית ניסן, ושמריהו מכין... אוי, אתה יודע מה לא אמרו היום? את הנוסי. כן, נוסים. שכחו נראה לי. כי גוטפאב לא היה. אם אתה חוסיד, אז אתה צריך להרגיש טעות. אם אתה לא חוסיד, אז אתה הונגרים. הונגרים לא אמרו. לא. מאיפה אתה יודע שהונגרים לא אמרו? לא בתוך ספר. מתוך ספר. ספר. אפשר להגיד בבית, אם אתה רוצה. כן, אבל קויסל והבית זה לא אותו דבר. קויסל זה הבית. צפצפים זה לא אותו דבר, המצפצפים. אז רגע, אם עוד של הרבי מלובביץ'? זה דבר ראשון, אבל דבר שני, זה שמריהו הביא. שמי? שמריהו זה שמביא את... מכין כל הגיליונות, אתה מכיר אותו, הוא מחלק את זה. אבל אני ראיתי שגם כן היום זה היורצייט של יעקב יוסף טברסקי, הסקוואר רבה. סקוואר רבה. נולד ב-1899 ונפטר 1968. בטוב שין חופכס. כן. ב-1919 המשפחה שלו עברו מאוקראין לקייב, ורב דוד, האבא שלו נפטר, והם העבירו דירה לקישינב. ב-1925 התחתן, והוא עבר דירה פלס. אחרי 5 שנים עבר... הכל בחסד. עבר לרומניה, כן. והביא... לא, יום שישי, זה לא בעיה. והביא את החסידים שלו לאמריקה ב-1945. רגע, הוא עבר לבוכרסט ב-1948, לוויליאמסבורג ובורו פארק, ו-1957 הוא יסד את המקום שנקרא ניו סקוואר. ניו סקוואר. זה... באמריקה. זה עירייה שלו. זה mean there was an old square? מה אתה אומר? כן, באמת. זה... איפה זה? איפה זה? יד מנסי. בצפון, בניו יורק. בניו יורק. זה ממש קהילה שלו. הוא בנה את זה. אז אריה. כן, שומע. איך ידעת, אתה ראית מהגיליון מאחורה של זלובביץ'? איך ידעת של זלובביץ'? רואים מכאן, אני יודע. רב שולם דוברוביץ'. הוא דובר שלי נהיה, שמת לב, כן? הוא נהיה דובר שלי. אני לא מחפש דוברים, אני איש פשוט, לא אני דוברים. רב שולם דובר, בן רב שמואל שנירסון מלובביץ' נולד בלובביץ' ב-1860 ונפטר ב-1950. 1860 ונפטר ברוסטוב ב-1920. שמו היה שלום על שם הסבא. אביו של מנחם מנדל דובר על שם הסבא השני, אדמו"ר המצוי, שנפטר ב-1827. הוא התארס בהיותו, אתה שומע? צבי. 16. הוא התארס בהיותו ילד בן 5. עם שטרנה, שרה בת רב יוסף יצחק מהראש, שהיה דודו, ו10 שנים אחר כך התחתן. זאת אומרת, התחתן ב-15. בגיל זה כבר כתב ביורים על מאמרי אביו. נו, צריכים לחפש שלך בן 5, כבר לחפש שלך. כשאביו של רב שלום דובר נפטר, ואחיו הגדול רב זלמן אהרון סירב למלא מקום אביו, בא רב שלום דובר תחת לחץ במקומו. הוא פעל רבות למען היהודים הגורשים ממוסקבה ב-1892. יסד ב-1897 את הישיבה הראשונה של חב"ד, תומכי תמימים. בשנת 1903 הוא מינה את קרוב משפחתו רב שלמה יהודה לייב אליעזרוף, השילה, הסבא של רב דוד בר אליעזרוף, רבא של קטמון. אתה מכיר את הרבא של קטמון? אז בוא אני אגיד לך.
רבה של חברון. כן, בואו, אריה. יעקב פרידמן אמר לי פעם, הוא אמר כזה המון אנשים, אתה שומע, אתה הכרת אותו? רב אליעזר וקטמון לא נפל מגדולתו של הרב אלישיב זלמן אוירבך. הוא אחז שהוא היה ענק הדורות, ואני חותם על כל מילה שהוא אמר. ככה. היה גדול בתורה וביראה. אתה מתכוון לא אתה שילה, על הרב אליעזר, אני הכרתי אותו אליעזר, אישית. כן? הכרתי אותו אישית. עוד נמצא, חי? עוד חי? שטויה. גרום, שייך, גרום, מצרי, שבס, שבס כל טוב. הרשלה היה ראשון למשפחה בשם אליעזר. הוא נולד לאביו רבי אליעזר שמעון קרנוסקי. אחרי נישואיו לקח השם משפחת אשתו. עכשיו, אתה שומע? כן, אני שומע. לא, אמר שלייפר, תיסע כתרגל, תביא אותך, ומשם תיסע על דרך משפט העליון, זה נעמוד, אתה מבין? זה אותו דבר, זה אותו זמן. שומע? כן, כן. בניסיון שאנחנו נופלים לפני הבוקר. פה זה עבירה, פה אסור לנו בעצם. פה זה עבירה. הכרה. ראשונה אסור פה לעבור ככה. תביא שזה היה... שמה מותר זה אסור. זה היה לא, לא, בשבילי היין? רק ככה. יש, כאן יש. כאן יש, אבל שם אבל אסור. שם, אני יש יודע. פה יין בשבילי, כן? הנה משטרה. והנה משטרה. בואו ניתן לו דוח. הוא בן נחנה בעליין הכותל. וכך השם משפחת אשתו אשכנזי. כשהיא נקרא בה של שמרת בבוכרה, שוב שינה את שמו כדי להזדהות עם הקהילה הבוכרית. לשם משפחה בוכרית אליעזר, זה שם בוכרית. הוא נפטר ב-1952. אך גיונו רב אברהם חיים נועה מילא את מקומו ברבנות בשכונת הבוכרים בירושלים. אתה זוכר את השוויץ שהיה בטח, בטח, בטח. בבוכרים. אתה לא זוכר. אתה זוכר? כן, כן. אתה זוכר את השוויץ בבוכרים? הנה הרב, הנה הרב. כן, אני רב. אני זוכר שקמניץ היה לפני, אז היה קמניץ היה ברחוב חזקאל. חזקאל, בעלייה. כן, כן, בעלייה. בשנת 1910 היה רב שלום דובר הדמות המרכזית בספר הרבנות שהתקיימה בפטרבורג. בשנת ב-1912 בהיווסד אגודת ישראל נבחר מועצת רבנים של אגודה, אבל יותר מאוחר עזב את האגודה. אמר, אין אופי האגודה מתאימי ואני חושב שהוא מסוכן חס ושלום לבני מדינתנו. התנגד לתנועה ציונית משום שאין לפעול בגבולתנו בכוח עצמנו והלא אין רשאים לדחוק את הקץ. ככה הוא אמר. רב שלום דובר עבר ב-1916 לרוסטוב. בשנתיים הבאות הקים את ישיבת חב"ד בגרוזיה. הצליח להשיג שחרור מהצבא ליותר מ-2,000 יהודים בתפקידים של רבנים, שוחטים וחזנים. לעת זקנתו בזמן המהפכה הקומוניסטית ביקש רב שלום דובר שימעיטו לבוא אליו. אף על פי כן באו אליו בפורים 1920 חסידים רבים והוא קיבל אותם בשמחה ובריקודם. לא הפסיק גם כשהבולשביקים נכנסו לביתו. רב שלום דובר חיבר 37 ספרים מהם האגדות שהם כלולים בחמיש הכרכים ועוד כמה קונטרסים, כמו קונטרס התפילה, קונטרס העבודה, קונטרס המעיין. חשיבוס יסרה ניתנה בחב"ד למאמריו של העובדה שהדברים מובאים בהסבר רחב ומובנה מושגת בשכל אנושי. אני ממשיך את השיעור. לא. אני ממשיך בדרך. אז לא תשמע את החובץ חיים על דבר. אוי, אני אסתכל. כן. אתה תשמע ביוטיוב. ביוטיוב. לא עלינו. מחנה ישראל. אוקיי. את הטלפון. רגע. אני לוקח. עוד מעט. יש מישהו יכול לשבת קדימה. בסדר, זה טוב גם פה. סייגיזון. תגיד שלום. כל טוב, אגוצ'אבס, אגוצ'אבס. עיר הקודש. עלי. שבס. אוקיי.
Marching on to Pretoria again. Continuing this year. Another beautiful day. Have to get ourselves settled. This year, we get to walk Daled Amos. Those of you who come to Eretz Yisrael could join me. Okay. We were talking about the Svarim that he wrote. חשיבות יתרה ניתנת בחב"ד למאמרו בשל העובדה שהדברים המובאים בהסברה רחבה ומובנת מושגת בשכל אנושי. עם זאת, הדברים מובאים בצורה פסיקתית והחלטית. משום כך יש שמכנים אותו הרמב"ם של תורה החסידות. בשנת 1880 נולד בנו יחידו ממלא מקומו רב יוסף יצחק הריץ. עד כאן רב שלום דובר מלובביץ'. עכשיו, לפי בקשת שמואל, שאנחנו לא שמענו משמואל הרבה זמן, אבל שמואל ביקש שאנחנו נגיד מפרשת השבוע משהו מהחפץ חיים. אז בפרשת ויקרא, פסוק ח', פרק ח', פסוק י"א, ואם לא תשיג ידו לשתי תורים. If someone's poor and cannot afford a regular carbon, so he brings down a Torah chasa al ani, שגם הוא ימצא כפרה על חטאו. ואף על פי שאין ביכולתו להביא שא או שתי תורים, יכול להביא קורבן עני בדלי דלות. ופירוש אמרו שהאיש שיר, אם הביא קורבן עני, לא יצא ידי חבוסו, ועוד הביא חולין לעזרה, כמו בסכתא קריסס כ"ח עמוד א' וערבין י"ז. אז אנחנו רואים שלא רק שאם הוא נותן צדקה, וזה לא לפי המעמד שלו, שעשיר שמביא צדקה, קורבן, וזה, אז זה לא רק שזה לא יוצא ידי חובתו, אבל זה כאילו מביא חולין, לא קודשים, בעזרה. והצדקה שאנו מחויבים לתת בימינו בזמן שאין בית המקדש קיים, הוא במקום לקורבנות מלפנים. So we see, we know that tefillah is במקום korbanos, and now we hear that tzedakah is also a form of korbanos. מכיוון שכן אין העשיר יכול לפתור את עצמו בתרומת העני, רק עליו לתת כפי הברכה, כפי היכולת. ויש לך עני הנותן פרוטה, יוצא ידי חובתו, ועשיר הנותן 1,000 זוז, ועדיין לא יוצא ידי חובתו. You see that an ani could give 1 penny and could fulfill his obligation because that 1 penny is worth a fortune. And then there's an usher, a rich person who could bring 1 million. And yet he can't be, if he could afford 1 billion. So the idea is according to your wealth. Ki kasher yivrechecha Hashem titen lo. V'ma'ani mafrish kav me'asara kavin shelo ala ashel afrish kur me'asar kurin shelo. So these are different measurements. And a kav is equivalent to 1.2 liters, according to the Rambam. And a kur is equivalent to 216 liters. So you could see that a tenth of 1.2 and a tenth of 216, a big difference. And if an usher can afford it, that's what he's supposed to give. So Ad Kan, the yard sites. And we're up to the next Melacha. We just finished Dosh. We did Ma'amer. And now we're up to Hazorah. Hazorah is to winnow. That's to
throw something into the air, expecting it to separate whatever items you have as a form of separating things. Zora spade beretet leruach chayav. If a person uses a spade to throw it into the air, he's chayav. Lachein asur loruk beruach, and therefore one's not supposed to spit, expectorate in the air, in the wind, v'aruach mefazero, and the wind will scatter it. Lachein asur lefazer kol davar shivazero to ruach, and you cannot harness the wind to separate any items. That's basically it. Zora is to harness the wind to separate items. And now we're going to begin the next. This is the 7th malacha that we are studying, and that's borer, selecting. Now, this is something you have to be very careful. It's something that we do all the time. Im hapsolet meruba me'ochel, if that which is puzzle, in other words, what you would consider the waste, as opposed to the good food and the waste, if the good food is im hapsolet, if the waste, if that which you consider garbage, is greater than the good food, the bad food is better than the good food, la'olam asor livror. Then you cannot at all separate the food and select one to the other. Da'akol hu derech breira, because on those circumstances it's considered all breira. V'ima'ocha meruba al apsoles, but if the good food is greater than the bad food, yesh b'zeh beis chilukim, then you have to observe a certain precautions. Shabora psulas mitoch ochel, va'afilu biyad, va'afilu achol alter chayav. If you have, under those circumstances where the majority is good food, but you take the bad, you want to get rid of the bad stuff first, and even if you use your hand, you don't use an instrument, and even if you want to eat it immediately, it's chayiv. That's the wrong thing to do. Aval abora ochel mitoch soles. But if you take the good from the bad, le'achol miyad, to eat immediately, tahainu, samach l'seuda, just before the actual meal, shirotze le'achol echshav, in order to eat immediately, mutar, livror biyad, then you're allowed to take the good only with your hand. But if you take the good to eat later in the day, even if you use your hand, chayav. And if you want to eat immediately and take the good, you don't use your hand, afilu alter v'afilu ochel mitoch soles, chayav. That you're not allowed to do. Nimsa she'en bo heter elam ken yesh bo arba tanoim. So we see you need 4 conditions, preconditions, in order to eat the good. Aleph, ochel mitoch apsoles. First you have to take the good from the bad, not the bad from the good. Beis, la'osas tu'suda, so that you could eat immediately and your meal. The la'osas suda, in other for a meal. Gimel, dafka biyad, and also using only your hand, not an instrument. V'dalid dafka kisha'ochel meruba al apsolis, only when the good food is a majority over the bad food. Avol hefech hakol asur. But if you don't have these conditions, then it is asur. And we are going to stop over there and wish everybody a good Shabbos to everyone.